חלפו שנתיים מאז יצא התקליט האחרון של שלמה ארצי תרקוד, ובימים אלה כאמור יצא התקליט החדש שלו, לילה לא שקט. לכבוד האירוע הזה יצאתי עם הכתב צלם מאיר דיסקין לפגוש את שלמה ארצי באלוני אבא, כפר הולדתו, ובנופים הירוקים מאוד בתקופה זו של השנה של עמק יזרעאל. במהלך השיחה עם שלמה ארצי שולבו כבר ארבעה מן השירים החדשים של שלמה ארצי שצולמו במיוחד לצורך הכתבה הזאת. הנה אם כן שלמה ארצי, לילה לא שקט. שלמה, מכל השירים בתקליט, שהם ברובם שירים שמראים תמונות או מצלמים תמונת מצב, יש שיר אחד שאני ראיתי בו יוצא דופן, וזה שיר שאתה הזכרת אותו קודם, לילה לא שקט. כן. שהוא סיפור שנשמע מאוד אמיתי, סיפור על פיתוי. אל תשאל אותי את מידת האמת, אם זאת השאלה. זאת אחת השאלות. יש שם חלקים אמיתיים ויש חלקים לא אמיתיים, אבל אני כמעט בטוח שמי שיקשיב למילים יודע שיש בארץ סיפורים כאלה. יש פה סיפור של חבר שנופל, שהייתה לו אישה, וחבר אחר שמגיע איתה לאיזה סוג של יחסים. הוא אומר, כאילו במקומך, זה לילה לא שקט. וסיפור של אנשים שמאבדים אותם, במקרה הזה זה מלחמה. אני לא יודע, אני נשבעתי לא לדבר על השיר הזה כל כך ולהגיד עליו, אז אני יכול להגיד עליו רק משפט אחד. יש שם פיתוי, אבל זה לא הנושא העיקרי, אבל הנושא העיקרי הוא קצת ייסורי האשם של אלה שנשארים בחיים. ככה אני מבין את השיר הזה. יש לך תחושה שאתה מאבד חברים והזמן עובר, ואתה עולה לקבר שלהם, שהם נשארו צעירים כל הזמן, ושאתה כאילו עושה חיים על חשבונם. מה שבשפה הרואית אומרים, הם נתנו לנו את החיים, במותם נתנו, הקדישו לנו את החיים. השאלה האיומה הזאת, האם אותם שווה איך שאנחנו חיים? זה מה שרצינו, זאת המדינה שרצינו, ככה רצינו. אבל אני מתחיל עם הגיבורים שלי, שמתחילים שם בגוליבר, גוליבר מהצנחנים וירמי, וחלה בחברים שאני, נניח החבר שאני מספר עליו בשיר הזה. ויש לך איזו הרגשה שאתה, אולי הם היו קמים וצועקים לך שזה לא צריך להיות ככה. מה, אנחנו הורסים, וחוץ מזה... שוב בלילה אני חולם עליך במדי צבא שהיו מדיך הליקופטרך במדבר החם ואתה פוחד והיא כבר יש לה ילד פה, היא מצלצלת שאבו, ואני מתחמק, ואני מתאמץ, אך היא לא כל אחת. אני אומר לה זה חוזר, כן זה לא עוזר, היא משקה אותי כפיך, מלטפת את כולי. אז היא שואלת זה עוזר, תעשן ותחזר, היא מתפשטת גם כשלא חם ומפתה אותי. אך בלילה אני חולם עליך, עם אותן פנים שהיו פניך, ואותם קוצים קטנים שאז לא הספקת לגלח ואני יורד מן המיטה ומתייחד כך לא איתה כן אני מתחמק, אני מתאמץ אבל היא מביטה אני אומר לה זה חוזר כן זה לא עוזר היא משקה אותי קפה חם ומלטפת את כולי והיא שואלת זה עוזר תעשן ותחזר ומתפשטת גם כשלא חם ומפתה אותי
הלילה אני חולם עליך, מתעורר כבר שחלמתי איך הם יורים בך ופוגעים בך ואתה בוחר. אולי מצאת ממך בין חיילים מותר לך, כן אני מתנחם ושוכב יתקן כאילו במקומך. אני אומר לזה חוזר, כן זה לא עוזר, היא משקה אותי קפה חם מלטפת והיא שואלת זה עוזר, תאשן ותחסר, ומתפשטת גם כשלא חם ומפתה אותי. אני אומר לה זה חוזר, כן זה לא עוזר, היא משקה אותי קפה חם. אני שם לב הפעם, בניגוד לפעמים קודמות, שיש לך הרבה יותר, איך לקרוא לזה, מעורבות חברתית בתקליט. גם אם קשור אולי באיזושהי צורה לנושא של המלחמה, זאת אומרת, אתה מביע את הדעה שלך בנושאים כאלה ובנושאי, בוא נאמר, נושאים חברתיים יותר קשים, כמו אפליה, גזענות. גזענות. כן. אבל אתה לא אומר את הדברים בצורה ישירה, בוטה, זה תמיד מרומז. קודם כל אני חושב בצורה בוטה. איך להגיד את זה בצורה, בהקשר הלירי, בין הדברים המציאותיים, היומיומיים, העיתונאיים כל כך, כמו כהניזם, אז בשיר סיאסטה מקומית, אני מוצא מינוח שנקרא סיאסטה מקומית, ואומר בלאג מסוים מבחינתי, מחכים למלחמה, לאישה הנכונה, לעוקץ בחיים, לצאת ללבנה, איזה מין תחושה של סרקסטיות. ובכוונה אומר, הפשיזם פה, הפשיזם שם, את הסוף מכתיב, שזה שורה נורא עיתונאית בעצם. אבל אני לא אומר משהו על יד, אני אומר הפשיזם, אני אשתמש במינוח עצמו. אני לא חושב שזה על יד. מה שכן, אני מדבר בסיאסטה, כאילו על... ישנו גם אני הנע בין כל הדברים האלה, אני מדבר קצת על אהבה, הכלבים נופחים עליי תמיד, הלשונות הרעות ש... וכאלה דברים. אני הולך להפגין, אני הולך לדבר נגד, אני מנחה, אני רץ, כל הזמן נושא כאלה, לא דברים פוליטיים כמו, כאילו מצוות, מצוות חברתיות, ואני לא אומר לא כמעט, פה ושם כן. בסופו של דבר אני באמת יודע מה ערך הדברים, זאת אומרת, פוליטיקה נשארת עם הדברים הדפוקים שלה, עם הרע שבה... לא אידיאלי מנחים אותה, אלא קריירות אישיות, ואנחנו ראינו את הדברים בזמן האחרון, אני לא צריך בכלל להוסיף על זה, זה לא התוכנית לפוליטיקה. כשאני שר, אז אני לפחות נוגע בדברים החשובים באמת, קצת אהבה, קצת הלבד, קצת הלידה, קצת המוות, קצת נישואים, קצת עולם של גברים ונשים, קצת הקשר לנוף, קצת הקשר לחברים. מה יותר יפה מזה, מה יותר חשוב מזה? על זה אני צריך לחנך בני אדם, ואז הם גם יהיו טובים בפוליטיקה, הם ידעו לבחור בין טוב ורע. אם אני אגיד להם, אל תהיו ימניים או אל תהיו שמאלניים, לא ישנה להם את החיים בכלום, אבל אם אני אגיד להם, תהיו עדינים, תהיו רגישים לאדם לחברו. דברו, תסתכלו על הדברים היפים. הלכת פה, אבל מסביב יש נוף, תסתכל, הנה. הנה, יש, תראה איזה יופי. אני חושב שזה יעשה אותם יותר טובים. לא נופל סתם בלי סיבה, רק אנחנו פה. ניפול, ניפול, בלי גבול. ואני לא מסתפק בך לאהבה, ונשאר כמה דקות, וזז ללא כיוון. שנהיה בארבעים נוכל לנסוע לשנה שנתיים, ונחזור, נחזור בכלל לעולמי. ובינתיים רק ירחה בגובה השמיים, והכלבים נופחים עליי תמיד. יושבים נחים כמו סיאסטה מקומית,
מסתבכים, מתבטחים, מתנגחים רק בעברית. מחכים למלחמה, לאישה הנכונה, לעוקץ בחיים, לצאת הלבנה. סיאסטה, סיאסטה מקומי. יושב בבית קפה, יום שישי אפור, יהיה פה מן הסתם גם בעתיד. חושב על סוף תפל, הפשיזם פה, הפשיזם שם, את הסוף מכתיב. אך הפוליטיקה כבדה מדי, כמו השדיים בחולצה של דליה, זו שגרה בוודאי בכפר אין הור. הסוף שלנו כמו חידה ודאי, ובינתיים רק בחושך דליה מדליקה אותנו אור. יושבים נחים כמו סיאסטה מקומי, מסתבכים, מתווכחים, מתנגחים רק בעברית. מחכים למלחמה, לאישה הנכונה, לעוקץ בחיים, לצאת הלבנה. סיאסטה, סיאסטה מקומי. פשוט נתפס, מובס בתוך ענן. ואני מכל כופה מת לאהבה, וחוזר אליי אמא טוב ישנה. כשנהיה בני 40 נוכל לחזור להיות רומנטים, שראינו אז לפני שנים רבות. ובינתיים רק משיר אחד בלי משמעות דמתי, לא בכיתי, לא נעים לבכות. יושבים נחים כמו סיאסטה מקומי, מסתבכים, מתווכחים, מתנגחים רק בעברית. מחכים למלחמה, לאישה הנכונה, לעוקץ בחיים, לצאת הלבנה. סיאסטה, סיאסטה מקומית. התקליט הזה שהמסרים אצלכם הרבה יותר, לא יודעים לקרוא לזה פשוטים, אבל פחות מרומזים. פחות סמלים, נכון. למרות ש... בכתיבה כאילו, כן. פחות סמלית, כן, אני מסכים איתך. אני חושב שאני כותב יותר פשוט, כי אני עצמי, עם הזמן, השכלול שלי כאדם הוא שאני רואה את הדברים יותר פשוט, פחות מסובך. וההשלמה שדיברנו עליה, היא חלק מלקבל את הדברים כהווייתם, ולראות את זה כזה, ולא להגיד, ולעשות דרי מכל הדברים. אני חושב שגם בכתיבה נהייתי צלול יותר. ואני נורא שמח על זה, כי גם אני הרגשתי בזה. מוטיב הריקוד חוזר גם בתקליט הזה, הפעם... חיכיתי לשאלתך זו. אז בוא תפרט. הכנתי תשובה גם. כנראה יש משהו בריקוד שהוא נורא מושך אותי. אני כבר אמרתי, אני לא יודע לרקוד. אני תמיד בריקודים עומד בצד, די אומלל שהרגליים לא זזות לי. אז קודם כל מושך אותך הדברים שלעולם לא תעשה אותם. אני ארקוד רק אם אני אהיה שיקור, או... או אני יצא מדעתי, מרוב עושר. אין לי עמדה כזאת בחיים.
לצאת מדעתי מרוב אושר. לרקוד בשבילי זה לחיות. אני רחוק שוב מהבית, חבוש מקבעת של אבי. כל הסרטים שחור לבן, אחרת לא נביא. ואת בתוך הג'ין שלך בסרט בחיים אולי, ולבמה יש את כולם כמו האלוהים. בודדת את רוקדת, שולטת בצעדיי, לפתע את מועדת, אני ניגש אליי. אני לא מתייאש כשאת תזמורת מפסיקה. סוגרים פה בחמש, אז יש לנו דקה. כשאת נצמדת אל כתפי, מטוס של קרב ממריא. הרבה דברים קורים כשאת לוחשת לעזרי. בואו ונרקוד משקיע, נרקוד ביחד. בואו ונרקוד משקיע. אני שוב במיעוט, את בתמונה מווידאו רך, אני מהמציאות. ואת בתוך הג'ינס שלך רוקדת כמו מרים מולי. כחול כחול הג'ינס שלך עיניי זולגות ים. המצלמה ננעלת והצלם בולח. הוא יעשה לך ילד, אחר כך יתפקע. אני לא מתייאש כשהתזמורת מפסיקה. סוגרים פה בחמש, אז יש לנו דקה. כשאת נצמדת אל כתפי, מטוס של קרב ממריא. הרבה דברים קורו כשאת לוחשת לעברי. בואו ונרקוד נשכח, נרקוד ביחד. בספר שאני קורא גם ג'ורג' זרוק דפוק. ולך יש את הג'ינס שלך, אך מה יש מתחתן יש מה. בחדר יש לך אף אחד, אולי נלך אליי. בודדת את נודדת, בלי להקה, בלי עדר. כמוני מפחדת להזדקן לבד בחדר. אני לא מתייאש כשהתזמורת מפסיקה. סוגרים פה בחמש, אז יש לנו דקה. כשאת נצמדת אל כתפי, מטוס של קרב ממריא. הרבה דברים קורים כשאת לוחשת לעברי. בואו ונרקוד נשכח, נרקוד ביחד. בואו ונרקוד נשכח. בואו ונרקוד נשכח את כל הפחד. אני קרוב שוב אל הבית, משמאל מטע זיתים. במים ארץ רחוקה עושה מיני סרטים. את תרקדי בג'ינס שלך, אני על הבמה אל מה. אף אחד עוד לא ניצח בשום מלחמה. צעיר מאוד, יש לי זיכרון יותר מזה שהיינו באים לפה אחר כך, יותר מאוחר. לא היו פה דרכים, זאת אומרת, אולי אנשים לא יודעים איפה אנחנו, זה קצת עליית טבעון באזור הזה, מאחורי טבעון, על איזה גבעה אני חושב, וכמה קילומטרים מפה, מקום שנקרא בית לחם הגלילית, אז
כנראה ישו הסתובב באזור הזה או משהו. הוריי הגיעו לפה אחרי ההפלה מקפריסין, מיד אחרי מלחמת העולם השנייה. יש לי אבל איזה קשר לפה, לא... משהו הרי בתת ההכרה נכנס, אין לי זיכרון ברור, שאתה יודע, ממשי, אני לא זוכר ששיחקתי פה, זה, זה... יש משהו פה. זה הבית. אמא שלי לא רואה. הילדים שלי, אני לא רואה איך אנחנו לראות אותך, למה יש לנו את ה... מה, שניכנס לגן? הם מכירים רק את השירים הנוכחיים. יש בתקליט החדש שלך שיר שנקרא שדות של אירוסים. כן. יש רמזים שם, רמזות? השיר מתחיל... למקום הזה? אני לא יודע. השיר מתחיל משם היו בתים פזורים איים איים, שם ילדותי ומה הייתי, אני אקדח טעון געגועים. זה נורא יכול להתאים לפה. ויכול להיות שזה לא זה, אבל הנה יש לך ברושים, הרבה פעמים שאלו אותי למה אני כותב על ברושים. אז אני בטוח שזה מפה. והנה יש לך פתיחה עם שני ברושים. באחד השירים פה, אני אומר, רק מטורף חוזר רעב אל נעוריו. הנעורים הלכו, מה אני אעשה? אני חושב ש... אני זוכר את עצמי הרבה פעמים אומר שהייתי זמר צעיר וכאילו הגיל עוד לא שיחק. שכשאני אהיה בן 40, אני לא עמוד על הבמה כמו מטומטם ברעי שוטה. והנה אני הולך ומתקרב, ואני כל הזמן דואג אם אני לא נראה, אם אני שלא יראה טיפש פתאום, ומסביב להקות צעירות, זמרים צעירים וכל מיני דברים כאלה. יש לך הרהורי פרישה? כן. כל יום בערך אני פורש שלוש פעמים. תראה, כשעושים תקליט קשה, והוא ככל שיותר קשה, אז בסוף אומרים, אך, זו הייתה לידה קשה, אבל הילד, איזה יופי, הוא נחמד, הוא צוחק, הוא יצא עכשיו, הוא הולך לבית הספר, הוא חכם, אמרו עליו שהוא נחמד. אבל תוך כדי העשייה עצמה, הספקות, השאלות, התקליט, אפילו השאלה אם התקליט עם אחר, נורא חשוב לנו שאנשים ירצו אותו בבית, וכזה, אני נורא מתאמץ שהוא יהיה כזה שהם ירצו אותו, הוא יהיה נכס שלהם. אז בטח בכל הקשיים האלה יש לי אירועים שאני אומר, די, אין לי כוח לזה. אין לי כוח לתחרות שבזה. אנחנו, העסק שלנו נהיה תחרותי יותר ויותר. אין לי כוח לזה שיבקרו אותי, אין לי כוח שיגידו לי מי אני ומה אני, ויסבירו לי את עצמי ויחשדו בי ו... ושמתי לב אגב שחלק מאלה שביקרו אותי, גם להם אין כבר כוח. אז יש כמה שבאו לבקש ממני סליחה, לא מזמן, על דברים שאמרו לי וכזה. גם הם מזדקנים. ונשארתי אצלך כשראית לבושה בבגדים של קלה מוכנה עוד מעט ולך את ודאי מרגישה, לא אשיר סימן. גם אבי תאהב פעם אחת ואחת, ועכשיו הוא סכן עדין. וברדיו רואה הזמר כשהוא שם על חיים ודין. אל תחבי את הרדיו הישן, אל תרדמי לפני שישן. אל תחבי את האור לפני שנקשיב לו עובר עוד שיר ברדיו הישן אני משאיר אותה ואת לשם רק תקווי שעוד אחזור שעוד אחזור לא אומרת לי כלום תישאר בלב לא אומרת אמת גדולה הרדיו ממול כל הלילה דולה וברק בחלון שלה והשיר שיר עלוב ובכל זאת מוכר מי זה שר זה אני או הוא עקרונות זיכרונות בינם העיקר מה נשאר סך הכל לא כלום אל תחבי את הרדיו הישן אל תרדמי לפני שאישה אל תחבי את האור
מקשיב לו, עובר עוד שיר ברדיו הישן, אני משאיר אותך ואף לשם, רק תחכי שעוד אחזור, שעוד אחזור, עוד אחזור, עוד אחזור. במרטף הישן באמצע העיר, במקום העגול הסדור, זוג אחד עוד נשאר מאותם הימים, ולנצח הם ירקדו. אבל פה זה לא שם, פה בורחים עם כיכור, מוכרחים כי הכל כבר נגמר, רק ברדיו הישן שר זמר, כל סדוק ונצחי טוב הוא רק זמר. אל תחברי את הרדיו הישן, אל תרדמי לפני שאישה, אל תחברי את האור לפני שנקשיב לו. לילה לא שקט, תקליט חדש לשלמה ארצי.